טיפש... נו, תמשכי. או, תברכי. לא. תגיד לי! Yes, that's me. Yes, that's me. Yes, that's me. זה בן? צריכה להתכופף. בוא'נה, אבל יש מלא דברים עכשיו בזה. כל שנייה. זה לא כמו הווייט האוס הרגוע. נו, אבל יותר כיף שזה ככה, לא? This is like one hell of a workshop. אוי נו. זרי. היד שלך כל הזמן. היד! עליך! מה זה? ברור שזה יהיה קצת כאלה מלא, נכון? עד החוץ שלה. מה אתה? And he's fucking taking pictures. היא חולה, זה לא פייר. כן, מה יכולה? די! תמציא! מה את צוחק? אני חייב ללכת לאכול מרק בפנים. אני צוחק. אתה הולך שתת. תתופי להגיד לפחות שעשית את ההתעמלות היומית שלה. אתה הולך שתת. אתה הולך שתת, אני אוכל מרק. צריכה לקפוץ. אוי, זה לא נגמר, מה היה? כי אתה רוצה לקחת את זה מרק? תראה עכשיו, כזה, can you imagine חצי שעה היד.